לתוך הרחבה, נגיחה! זה היה קרוב. נגיחה של גולן חרמון מהרמה מדויקת מאוד של חנן ממן. רועש לבן בסט, מקבל את הכדור עכשיו. מוציא אותו החוצה לסטויאנוביץ'. סטויאנוביץ' מכניס פנימה הכדור לחנן ממן, ו1-0 להפועל חיפה. כדור מצוין שמצליח להכניס קיוואן לחנן ממן, וחנן ממן מול השער הפעם לא מתבלבל, ובהתקפה הרצינית הראשונה של הפועל חיפה קובע 1-0 להפועל חיפה, 28 דקות מהפתיחה. חנן ממן ליד הכדור עכשיו, כדור מסוכן מאוד מאוד, חולף סמוך לקורה הרחוקה. הכדור הזה נעדף, מגיע שוב לסטויאנוביץ'. לטרטצקי, טרטצקי מכניס כדור להרחבה, החטאה עכשיו חנן ממן עם הכדור, עכשיו עובר עוד שחקן בועט, החוצה, איזה החטאה של חנן ממן. הכדור עכשיו מגיע לניר ביטון, ביטון מוצא את אמיר לוי, אמיר לוי מוצא מצוין את מקרייב, ומקרייב בועט החוצה. איזה הזדמנות מצוינת לאשדוד. גשם חזק מאוד יורד עכשיו בקריית אליעזר, ממש מבול. קשה מאוד לשחק כאן כדורגל. חנן ממן ליד כדור הקרן עכשיו, מרים את הכדור לתוך הרחבה, סווטי ליפניה מנסה להיכנס פעם אחת, סטויאנוביץ', ועדיפה של שקל, בעיטה טובה מאוד של סטויאנוביץ'. ליפניה עכשיו עם הרחקה, ועדן בן בסט לוקח את הכדור הזה, הרחקה לא טובה של אמברוס, בן בסט, פנימה! 2-0 להפועל חיפה בדקה ה-70. טעות קשה של אפה אמברוס שנוגח את הכדור, הישר לעדן בן בסט. בן בסט אומר יפה תודה רבה, חודר לתוך הרחבה ואומר ליוסי שקל לאיזה צד אתה רוצה את הכדור, ושם את זה בפנים. 2-0 מוצדק להפועל חיפה לאור האירועים כאן מתחילת המחצית השנייה.